בולווארד. וושינגטון אחד מהרחובות היותר יפים. יש פה גם בתים מאוד מאוד יפים וגם הרחוב עצמו מאוד מאוד יפה. נתמקד היום בבית. לפני שנתמקד בבית, בוא נתמקד בדבר הכי בסוד של הבית הזה. יש לנו פה גראז' שהוא attached לבית, מאוד טוב בחורף, אבל שימו לב לבקיארד. ישראל, הבית הזה, אני רוצה אותו בשבילי. זה לא בקיארד, זה יער קטן. או לא קטן כל כך. יש פה ערוץ שעובר כאן. זה מה שנראה כמו שביל טיולים או משהו כזה. חצר אחורית ענקית, יפהפייה, עם אופציה לצאת לטיולים ישר מהבית. אותי זה קונה. מה שאמרתי, גראז' הוא attached, מרפסת קטנה למעלה, תכף נראה את זה מבפנים. ניסה צדדית, דרייבווי ושביל כניסה.